חדשות ספורט, יום חמישי 20 בדצמבר, מקרו בלבול הוא רשמית מאמן מכבי חיפה בכדורגל. בעבר הוא אימן את מכבי חיפה החל מסוף דצמבר 2014 עד סיום עונת 2014-2015. אז הקבוצת מכבי חיפה סיימה את הליגה במקום החמישי. כמאמן ראשי הוא אימן קבוצות נוספות, הפועל באר שבע, בני סכנין, מכבי פתח תקווה, נבחרת ישראל הצעירה, וזה תפקידו האחרון של מרקו בלבול, נבחרת ישראל הצעירה. כעוזר מאמן הוא היה עוזר מאמן מכבי חיפה בשנים 2002-2005, כמו כן הוא היה עוזר מאמן בקבוצות הבאות: מכבי נתניה, מכבי תל אביב, פרטיזן בלגרד. נאחל המון בהצלחה למאמן המצוין והאדיר הזה, מרקו בלבול, שחתם לעונה וחצי בקבוצת מכבי חיפה בכדורגל כמאמן. כדורגל גביע המדינה, שלב 32 הקבוצות. נורדיה, נכון לדקה 79, מפגרת 1-2 לבני יהודה. במשחקים נוספים, התוצאה נכון לדקה 79, קריית שמונה מובילה נכון לדקה 79, 1-0 על מגדל העמק. עפולה מובילה 4-2 על בני לוט. מכבי נתניה מובילה 4-1 על דבוריה. מועדון ספורט אשדוד מובילה 1-0 על הפועל רמת גן בגביע המדינה. הפועל חיפה מול הפועל עכו יתמודדו מאוחר יותר הערב. כדורגל, אתמול בחצי גמר גביע העולם למועדונים, הקבוצה היפנית קשימה הפסידה 1-3 לריאל מדריד. גארת בל כבש 3. בגמר גביע העולם למועדונים תפגוש ריאל מדריד את הקבוצה מאבו דאבי אל עין. אתמול ביורופ קאפ ניצחה נס ציונה את הקבוצה הבולגרית בלקן 173. ביום שלישי בליגת האלופות של פיבה הפסידה הקבוצה לתקבליס 70-97 להפועל ירושלים. אתמול ביורוליג מכבי תל אביב ניצחה את חימקי מוסקבה 79-63. מחר ביורוליג ג'לגריס קובנה תארח את מכבי תל אביב. עד כאן חדשות ספורט, המשך יום נעים ולהתראות.